חבר הכנסת איציק שמולי, שלום לך, מחנה הציוני. שלום. טוב, אנחנו נדבר עכשיו על הכסף שאושר אתמול בממשלה, לא לצריכם של העולים, אלא למתנחלים. אגב, אתה יודע באיזה סכום מדובר? אתה פותח, בכל עיתון כתוב סכום אחר. נכון, יש ויכוח אם זה 70 או 80. 72, 74, 82. זה אלה המספרים שאני ראיתי. אז אני חושב שאני... כל המספרים הם ניחשתי נכונה? בדיוק, כן. זה לא משנה, כך או אחרת, גם אם זה 60 או 70. זה כנראה משהו בין 70 ל-80 מיליון שקל. אני חושב שהבלבול נובע מכך שחלק מהמשרדים דיברו שהם הולכים להוסיף, אבל זה לא מופיע בהצעת ההחלטה. כן, אז... אבל תמיד יש את השבוע הבא. מה הבעיה? או שאין בעיה? יש שתי בעיות. הבעיה הראשונה, לטעמי, זה העובדה שלוקחים את גל הטרור, ועושים בו ניצול ציני מחפיר. בוא נזכור שרוב הטרור בגל הזה פוגע בתוך הערים, בתוך מדינת ישראל. ואני לא ראיתי אף אחד בימין מסתער על חדרה, נתניה, קריית גת, כאשר גלי הטרור מכים בהם, ודואג למחלקות הרווחה שם. ובוא נזכיר רק שהיום, גם היום, צועדים ראשי הרשויות של הפריפריה במחאה על האפליה והכיפוח לירושלים. והדבר השני... זה לא רק של הפריפריה, גם מצטרפים אליהם גם ראשי רשויות מיהודה ושומרון. כן, בוא נראה אם הצעדה תימשך אחרי ההחלטות האלו. והדבר השני שמפריע לי, אם מישהו מוכן להסביר לי את הקשר בין גל הטרור לבין זה שמעבירים תקציב להעצמה נשית, לפרויקטים בתיירות, אם היו מתמקדים במחלקות הרווחה והביטחון, ניחא. אבל זה לא המצב לחלוטין. משתמשים בגל הטרור כדי להעביר כספים נוספים, זה לא השקל הראשון שעובר להתנחלויות, כספים נוספים שאינם קשורים בכלל לאותו גל טרור. נצרף אלינו את עודד רביבי, שלום לך. צהריים טובים. ראש המועצה המקומית אפרת, מה שאומר חבר הכנסת שמולי, שהטרור הוא רק תירוץ. חבר הכנסת שמולי קצת מבלבל. דבר ראשון, על פי הנתונים של צבא הגנה לישראל, 70% מהפיגועים אירעו בתחומי יהודה ושומרון ופגעו בתושבי יהודה ושומרון, ככה שמבחינה גיאוגרפית סד הנתונים שעליו הוא מתבסס הם לא נכונים. לקשור את זה לצד... אתה מדבר על גל הטרור האחרון? הנוכחי של השנתיים האחרונות. לא שנתיים. תלוי ממתי אתה סופר, ידידי. מהיום שחטפו את שלושת הנערים, תושבי יהודה ושומרון נמצאים תחת מתקפת טרור, שנכון, חבר הכנסת שמולי חש בו רק בחצי שנה האחרונה, שאז גם מרכז הארץ נכנס לאותו גל. כאשר באו והעבירו 100 מיליון שקלים לירושלים תחת אותם סעיפים להתמודד עם אותם מצוקות, זה עבר בשקט. לא בדקו את צבע האדם של התושבים ולא בדקו את שיוכם הפוליטי. כאשר נתנו סיוע כזה לעוטף עזה, לא בדקו את שיוכם הפוליטי. כאשר בעבר הרחוק תושבי הצפון קיבלו את זה, גם לא בדקו את שיוכם הפוליטי. יש כרגע 500,000 תושבים שמשלמים מיסים, משרתים בצבא, וחלקם גם שילמו בחייהם במסגרת גל הטרור. יש מצוקות שצריך איתם לתת מענה, וכמו שעזרו לעסקים קטנים בירושלים ואף אחד לא אמר למה, יש עסקי תיירות ביהודה ושומרון שבשנתיים האחרונות חדלו מלהתקיים, ויש מקום לפצות אותם. יש אנשים שראו או ילדים שראו את ההורים שלהם נרצחים אל מול עיניהם, והם זקוקים לסיוע נפשי. זה בדיוק שירותי הרווחה שעליהם מדבר חבר הכנסת שמולי. עכשיו לבוא ולהפריד ולהגיד לא, ברגע שזה בצד השני של הקו הירוק, אסור לתת לשם פיצוי, זה לא הוגן. לא, זאת המחאה, המחאה היא כזו... אולי אתה מערבב את הוויכוח שלך עם מפעל ההתנחלויות... אני לא חושב שאני אפתור את השאלה המדינית ואת הוויכוח המדיני דרך תקציב של העצמה נשית ליהודה ושומרון. אבל צריך להיות גם גבול לציניות. א', לא ראיתי אף אחד בימין מסתער ודואג לערי הפריפריה, למחלקות הרווחה ולאותם דברים שאתה מדבר עליהם כאשר הטרור ייקע שם. גם לא שמעת אותי אז מתנגד אבל. ושתיים, בוא, בסוף אני כראש רשות צריך לדאוג לתושבים שלי, איציק. אין לי תלונות אליך. אני אגיד לך למי התלונות שלי. התלונות שלי זה לפריפריה החברתית והגיאוגרפית, שכל פעם יורקים עליהם שוב ושוב בימין, והם חושבים שבחודש יוני יורד גשם מהשמיים. אז יש לי חדשות לתושבי הפריפריה. תסתכלו, הנה, בזמן שבו אתם צועדים לירושלים במחאה על קיפוח, על אפליה, על זה שלא מועברים תקציבים לדרום ולצפון ולמגזר הערבי. אתה יודע מה הבעיה עם הצעדה הזאת? שגם היא מבלבלת תושבים. צועד אדון מיכאל ביטון, שעומד בראש מועצה מקומית, שמקבלת כספים הרבה יותר גבוהים מאשר המועצה המקומית אפרת. אותי אתה לא רואה צועד לירושלים, כי אני מבין שבסוף יש משרד חינוך שעושה איזושהי עדפה מתקנת לירוחם, כי שם התושבים זקוקים לזה ליותר. אז אני לא מביע מחאה, אבל אני גם לא הולך ועומד על המקפצה ואומר, מגיע לי עוד יותר מגם ככה שאני מקבל מעל הממוצע. שם הבלבול.
יש בלבול בסוף בין העובדות לבין מה שרוצים שנחשוב שהעובדות. ירוחם ממוקמת הרבה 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 יותר גבוה מעל הממוצע במה שהיא מקבלת לחינוך, ולבוא לגרור לשם פוליטיקאים ולגייס אותך למען ירוחם, זה פשוט לבלבל את העובדות, ולכן הוא גם לא מקבל. לא רק למען ירוחם, אלא גם למען לוד וקריית שמונה והמגזר הערבי. גם לוד מקבל יותר, בוא תבדוק גם בלוד מה מקבלים. אני מוכן לעשות איתך בדיקה חד משמעית על התקציב. אתה מדבר פה כאילו זה ה-70 מיליון שקל הראשונים שמגיעים להתנחלויות. הרי לך ברור, ברור כשמש, שבכל משרדי הממשלה התקציב שמקבלות ההתנחלויות, היישובים ביהודה ושומרון, הם לחלוטין פי כמה וכמה מגודלם היחסי באוכלוסייה. זה ממש לא נכון, וזה נתון שאנחנו מוכיחים לכם פעם אחר פעם. תראה לי יישוב אחד בארץ, אחד שיכול להרים טלפון לשר ביום חמישי, להגיד לו אני רוצה שזה יהיה בישיבת הממשלה 60 מיליון, 70 מיליון, 80 מיליון, וביום ראשון זה כבר מופיע בישיבת סליחה, הממשלה. סליחה, עיריית ירושלים עשתה את התהליך הזה הרבה יותר מהר, והיא קיבלה 100 מיליון שקלים, שדר. וגם אנחנו לא מרימים טלפון, אנחנו יכולים להרים טלפון לשרים, כי השרים שלנו קשובים לצרכים שלנו, אבל עדיין אותם שרים מחויבים לעבוד על פי כללי המינהל, על פי קולות קוראים, ואני בסוציו-אקונומי 7, ואני לא מצליח לקבל מענקים ותקציבים שירוחם מקבלת כי בסוציו-אקונומי יותר נמוך, כי זה מנהל תקין. אבל כאשר יש ילדים שזקוקים לסיוע נפשי, כאשר יש נשים שזקוקות להעצמה בגלל שהם ראו את הבעלים שלהם נרצחים, אני לא חושב לא שזה פה, המקום לבוא ולעשות עכשיו לא, את הדיון הפוליטי מה? על אותם אנשים של מצוקה. הלוואי וזה היה מסתכם בעזרה לילדים, אז זה לא תהיה מחלוקת פה בבית הזה. לשם הולך הכסף. אתה יודע מה? לא נכון, הכסף הולך לפרויקטים בתיירות, הולך לפרויקטים של העצמה, היום שמעתי את גילה גמליאל בבוקר, בטלוויזיה, הולך לפרויקטים של העצמה נשית, הולך לפרויקטים של הרחבת תשתיות. אבל חבר הכנסת שמולי, כל עוד יש מרקם חיים ויש אזרחים, ואומר לך בצדק עודד רביבי, כל עוד הם אזרחי מדינת ישראל, מגיע להם מה שמגיע בכל מקום אחר ברחבי הארץ. עודד דואג למועצה שלו ולתושבים שלו, וזה בסדר. אין לי תלונה אליו. אני רק בא ואומר, תפסיקו עם הציניות. אל תשתמשו בגל הטרור כדי להצדיק העברה של כספים להתנחלויות המבודדות. אז אם היו אומרים לך שמעבירים כספים להתנחלויות לא בגלל גל הטרור, אלא בגלל שזאת ממשלת ימין והיא רוצה לחזק את ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון, אז מבחינתך השקיפות הזאת הייתה... לא, תראי, ברור שיש לי ויכוח פוליטי והוא לא הולך לשום מקום עם הימין לגבי העתיד של ההתנחלויות, זה ברור. רק הביקורת הנוספת שלי זה גם על עניין הצביעות. מצד אחד מנפנפים, סליחה על הביטוי, בעניין גל הטרור והנפגעים והילדים וכל התיאורים המזוויים פה, ומצד שני לא תורכים להגיד לציבור שרוב רובו של הכסף בכלל לא הולך לא לרווחה ולא לביטחון, הולך לצרכים אחרים לא רלוונטיים. דווקא הפעם איציק זה ממש לא נכון, בגלל שהכסף מפורק כל כך למשרדי ממשלה מאוד מאוד ספציפיים, יודעים בדיוק מה נקודות הקצה שהולכים לקבל את זה. בחיים לא ידענו שזה הולך ספק תיירות שהעסק שלו קרס, כי לקחו את המודל מעיריית ירושלים, עסקים קטנים שקרסו בגל הטרור, ואמרו הם צריכים את הסיוע, זה לא עובר דרך הרשויות. אתה יודע, אני לא ראיתי את הרשויות בדרום אחרי צוק איתן, ולידיעתך עדיין יש שם בעלי עסקים קטנים ובינונים שלא קיבלו את הפיצוי שלהם בגין לא צוק איתן אלא עמוד ענן. אז אני לא ראיתי את אף אחד בממשלה הזאת מסתער ופותר את הבעיות של הדרום כפי שפתר עכשיו, בוא, וכפי שפתר בירושלים. גם בקטע הזה חלוקים עליך, מלכן משרד הממשלה היה נוסע ברמה שבועית במהלך צוק איתן כדי לסייע לתושבים. בסוף המבחן הוא מבחן התוצאה, ועובדה היא שעד היום, עד היום יש בעלי עסקים קטנים ובינוניים בדרום שעדיין לא קיבלו את הפיצוי שמגיע אליי. חבר הכנסת איציק שמולי, תודה רבה לך. עודד רביבי, אני רוצה לשאול אותך, אתה אומר שסופרים את גל הטרור מאז חטיפתם של שלושת הנערים, וזה נמשך עד היום. גם היום אתם מרגישים את גל הטרור הזה? אני משערת שאם היה אירוע מז'ורי כמו חלילה, רצח או פיגוע שהיה מסתיים בהרג אזרחים ישראלים, אז היינו יודעים מכך, אבל ברמת היום-יום, מה שנקרא בשוטף, יש אירועי טרור שלא פשוט לא מגיעים לידיעת התקשורת? אנחנו שמחים מאוד שבחודשים האחרונים יש ירידה בכמות הנפגעים. אני לא בטוח שיש ירידה בכמות האירועים. כלומר, יש עדיין מקומות שבהם יש הרבה מאוד יידויי אבנים, יש מקומות שבהם יש עדיין השלכת בקבוקי תבערה. זה נכון, ברוך השם, שיש פחות נפגעים, ובסוף מה שהתקשורת מדווחת זה על דם שרואים ועל פרצופים שנעלמים, ולשמחתנו בשבועות האחרונים, בחודשים האחרונים, אנחנו לא שם. אגב, למועצה שלכם, אם נחזור רגע לעניין הכסף, כמה אתה תקבל מתוך כל... אני בספק אם אני אקבל אפילו שקל, אבל מטרידה אותי
מטריד אותי הסגנון שבו ברגע שיש אנשים שבמצוקה, ישר בודקים את הזהות הפוליטית שלהם ובאים ועושים הפרדה בין דם לדם. קטגורית, זה משלח להתנחלויות. אתה אומר, אני לא אקבל. אז אם היו אומרים שיש ביישוב מסוים, קרני שרמון, ביצהר, בתפוח, אני לא יודעת איפה, יש מחסור, יש צורך לתת סיוע כזה או אחר לתושבים, לבעלי עסקים, אז זה היה מתקבל. אבל כשזה בא קטגורית... כן, ישר עליהם על המתנחלים, ואנחנו לא שפויים, ואנחנו משקים את הקוצר. זה בא קטגורית למתנחלים, אז אולי זו טעות, כי הכסף... כל דבר שקורה במרחב הגיאוגרפי שלנו מקוטלה קטגורית, אנחנו המתנחלים ואנחנו הלא שפויים ואנחנו עושקים את הקופה הציבורית ושוכחים לבדוק את העובדות, וזה מה שמצער. עודד רביבי, תודה רבה לך. תודה לך.